תצביע בבקשה איפה? תצביע עם היד. אוקיי, תעצום את העיניים, תמשיך להתרכז. אני לוקח מוצא בצבע סגול. קח את כל הריכוז רק כשאני אשאל אותך, בסדר? תנסה, אתה מרגיש שאלה, אבל רק כשאני אשאל אותך, תסתכל, תצביע בבקשה איפה. תצביע איפה. אוקיי? תנסה שוב. אני שוב אנסה להעביר, תתעלם מהעילה שאתה מרגיש עליך כל מיני עדים. בוא נשאי, אתה צריך לקחת אותי הביתה. אני רוצה... תצביע בבקשה עכשיו. תצביע. מה זה? זהו, תודה רבה. יונה, שי! זה כמו שאמרת קודם, זה התחלה? הוא רוצה ככה, ואתה מאחריו, הוא ממשיך לעצום עיניים, יכול לעשות ככה, יש איזה